משפט אחד על מודול שנקרא ניהול דוחות, שהוא בעצם מרכז את כל הדוחות, את כל החישובים שכרגע שמורים במערכת חשב. גם מפה, אם אני לא באמת זוכרת איפה שמרתי כל חישוב וחישוב, אני יכולה מפה להיכנס לכל הדוחות שכרגע שמורים, דאבל קליק על השם של הדוח, או לחיצה על שלושת הקווים, שלושת נקודות, אני יכולה או לצפות בנתונים, גם לשנות שם הדוח, גם למחוק דוח, וגם לשתף אותו עם אנשים אחרים. אז מודול חשוב, ניהול דוחות, כאן כמובן יש גם סינון לפי שם התוכנית, אני יכולה עכשיו, אני עובדת רק על דוחות נסיעה עסקית לחו"ל, כל השאר לא מעניין אותי, אני יכולה כמובן לעשות פה כל מיני סינונים, וזו עוד דרך להגיע לדוחות שמורים בתוך המערכת חשב. אז ככה אנחנו עברנו על חלק שנקרא חישובים וטבלאות,